הדמות שלי, זויה, היא מדענית חנונית. אני חושבת שאולי בגלל שהיא קצת שטותניקית, היא קצת אחרת ממני, היא חסרת טקט, היא תגיד את כל מה שיוצא לה מהפה. כאילו, היא לא חושבת, היא לא מסננת, אין לה פילטרים, וזה מגניב. והלוואי והיה לי את זה, כי אתה יודע, בחוץ יש לנו את הרוח השיפוטית הזאת, את הביקורת העצמית הזאת, שאתה כל הזמן מסתכל על עצמך, ורגע אם הייתי בסדר, ורגע אולי הייתי צריך לעשות את זה ככה. לא, אין את זה. והיא אוהבת את הודו, אהבה של הארצה. הודו הוא בשבילה, הוא הדבר הכי טוב שקרה לה. יש הרבה שירן בזויה. אני מאוד שטותניקית. אני מאוד כזאת שרק מחפשת את הדברים, את החוויות האלה שנזכור.